אוקיי, חברים, היום הגדול הולך ובא, הולך ומתקרב, יום הבחירות, ואנחנו צריכים אתכם ביום הזה בפול טיים. אנחנו צריכים משקיפים ואנחנו צריכים ממריצים. ההפתעה הגדולה עוד לפנינו כדי למצות את כולה. היום הכי חשוב הוא כמובן יום הבחירות עצמו, ואנחנו צריכים אתכם ואת ההתנדבות שלכם. עכשיו תראו, מפלגות אחרות משלמות יפה למשקיפים ביום הבחירות. אנחנו לא, כי אין לנו כסף, אצלנו זה רק בהתנדבות, מתנצלים. אתם עובדים בשביל עצמכם, אתם עובדים בשביל העתיד של המדינה הזו, העתיד של הילדים שלכם, אתם עובדים בשביל המהפכה המדהימה של זהות, של חירות, של משמעות, של בשורה שאנחנו מביאים. אנחנו צריכים כל אחד וכל אחת מכם, הרשמו כאן בעמוד.